כשהייתי ילדה קטנה, בת 6, בדיוק עליתי לכיתה א', היה לי מין חלומות מוזרים כאלה. בהתחלה לא ראיתי את האנשים בכלל, הייתי כאילו בחלום שהוא חשוך לגמרי. אני חושב שהאנשים כאילו הם עומדים או יושבים, הם היו כמו שופטים, לא ראיתי אותם בכלל, היה חשוך. אבל אז ראיתי את הצל שלהם, זה היה כאילו מנפשו משהו שחור, והם אמרו, מי את רוצה שימות מהמשפחה שלך? מי את רוצה שימות? הם ממש התעקשו והתחילו להגיד לי שמות, נטע, אבא, אמא, סבא, סבתא, תבחרי. תעזבו אותי, אני לא רוצה לבחור, אני לא רוצה שאף אחד ימות. פשוט אמרו לי טוב, אנחנו נבחר בשבילך, וזה הבן אדם הכי קרוב אליי. ואז פתאום, אמא שלי התחילה לא להרגיש טוב. אבא שלי לא הבין מה קרה לה, הוא רוצה לבדוק אותה והתנדלנו באמבולנס, ואז היא חזרה לבית. חשבתי כאילו היא נסעה לפיליפינו או משהו, כי פעם רצינו לנסוע ביחד. פעם אחת תפסתי אותה שהוא בדיוק בסלון, אמרתי לו, אבא איפה אמא, בוא נלך לבקר אותה. אמר לי בואי תשבי, אני מספר לך, אמא מתה. אמא שלי באה לפה לארץ בשביל לטייל פה עם המשפחה הפיליפינים והתחילה לעבוד פה, ואיכשהו הם הכירו תקופה ממש קצרה, הם התחתנו, אף אחד גם לא ידע מילה בקפריסין. הם חזרו וסיפרו למשפחה וכתב רואים שגם אמא שלי בהיריון. הם היו בני 33? כן. רגע. ומי זה 38? אולי... אבא, אמא. לא, אמא. וג'יניה. הם יפקתי לי אמא. יותר גדולה? כן. תגידה לי אבא. זה אני רואה פשוטים. סבתא? אמא שלה לא רצה להיות דתייה, לחזור לתשובה. אז היה להם בעיות ביניהם. עד שיום אחד, אני ראיתי כתבה בטלוויזיה, שילדים של הפיליפינית, כמו שהייתה אימה, יהיה להם בעיות שגדולים. אז אמרת, צורת, דניאל תראה, דניאל יהיה לה הרבה בעיות. אז כדאי לה לעשות את זה. היא אמרה לי, כן, אבל השיעורים של הדעת, אני בערב, אמרת שזה לא בעיה, דניאל היא פה, תלכי, אני פה, כל זה שאת אומרת, לא מוסיפים את זה. אני הייתה דתייה. קוראים לה במקום וירג'יניה, קוראים לה לאה, נזכרת? קוראים לה לאה, הייתה מקובה, עם חצאית, כמו דתייה. איך היא מלבש אותה רבה? היא מלבש אותה עם גופיה, חופי, ועוד חוצה של הבית ספר, וחצאית, אתה אני הולכת לראש שלך. שלא גומרת, הייתי מכניסה אותה לבטר, גומרת הכל בדתיים, שכינה. מי הדתיים? מה שלומדים בדת?
לא לראות טיפת אור של הבן אדם. זה לא הקשור, זה התלבושת החידה שהיה ככה צריך. אין בו סתם חידה הזאת, למות ככה, לא יכולתי לראות את זה. האמת שרציתי להיות פחות דתייה, בגלל שאבא שלי הכניס אותי לבית ספר חרדי, אז כבר לא יכולתי לסבול את זה, הרגשתי יותר מדי. אני כן דתייה, אבל פחות, אולי בלבוש פחות. אני כן מתפעלת לפעמים, אני כן כאילו אומרת תהילים, לא יודעת, אני מרגישה עם עצמי שאני עדיין כן, למרות שאולי בלבוש זה פחות, ואולי פחות אני שמה חצאיות. הייתי בת 9, ואז שוב פעם החלומות האלה חזרו, שוב פעם שאלו אותי אם את רוצה אף פעם תבחרי אנשים במשפחה. לא בחרתי, אמרתי לא רוצה, תעזבו אותי כבר, אני לא בוחרת אף אחד, תעזבו אותי. אחרי כמה חלומות כאלה, שוב פעם, אז אמרו לי, טוב, אנחנו נבחר בשביל הבן אדם הכי קרוב אלייך. עוד יותר נלחצתי ונבהלתי ואמרתי, מי זה כבר הבן אדם הכי קרוב אליי בתקופה הזאת? זה אבא שלי. אז יום שישי בבוקר, דרך כלל הוא מעיר אותי לבית ספר. קמתי אליו, אמרתי, מה, זה מוזר שהוא לא רואה אותי. פתאום ראיתי אותו על המיטה שלו, קפצתי על המיטה וראיתי אותו כאילו בתנוחה, כאילו הוא נפל מהמיטה, וזה היה לי מוזר. אז התחלתי להזיז אותו, צעקתי לו בא, כאילו להביא אותו וצחקתי. זה היה לפני שראיתי את הפנים שלו, אז פתאום הסתכלתי על הפנים שלו, אז ראיתי שהוא... הפה שלו פתוח, והעיניים שלו מסתכלות לכיוון של החדר, של הדלת, כל העורף, הפנים היו אדומות וכפולות כאלה, וכאילו הוא נחנק והוא שכב מהמיטה באמת בצורה כאילו הוא נפל אחורה, והוא לא נשם, וניסיתי להזיז אותו, ופשוט היה קשה כמו אבן, ולא ידעתי מה לעשות, פשוט ראיתי אותו ככה במצב הזה, צרחתי, צרחות, פשוט טסתי אחורה ממה שנבהלתי. חלום שם למטבח. מה, זה מקבל לך הכל? כן. בעצם בחדר ההוא מצאתי יותר. איזה חדר? בחלום שם. למה הייתה מעצור ואני שמלת של דבר שנתן מה משום? אולי לא מעצר אני פשוט לא ראיתי על זה כאילו זה לא מתחזקה כשהייתי כל כך חצי בפרק אני שתשתדל שאני לבד ובחושבים סביב כל מיני דברים מסביב אולי לא יודעת כל פעם אני לא יודעת כאילו אולי פה אולי